ואם נתניהו לא מבין שאחרי השבעה באוקטובר הכל השתנה, אם יש לו ספק שסינואר יחוסל, שנגיע לאן שצריך תמיד, אם הוא לא מספיק חזק לעמוד בלחץ הבינלאומי, שיניח את המפתחות וילך הביתה. אבל הוא לא האיום הקיומי על מדינת ישראל. ציר הרשע של איראן הוא האיום הקיומי עלינו. איום קיומי הוא איום אסטרטגי ביטחוני, והוא מורכב גם מקריסה של כל מרכיבי החוסן של מדינת ישראל. הכלכלה, שימורו של צבא העם, ביטחון הפנים שנשחק, המבנה הדמוקרטי החוקתי והפילוג שקורא אותו.